בוקר טוב. יש עוד שתי נקודות קצרות בסימן קנ"ח. נקודה ראשונה זה איננה הערה של המשנה ברורה שלא נמצאת בשום מקום. כתוב אחת ההלכות, ראינו אתמול, כל הנוטל, כל המזלזל בנטילת ידיים בא לידי עניות, נעקר מן העולם, ואף על פי ששיעורן ברביעית יוסיף ליטול בשפע. דאמר רב חיסדא אנא משאי מלוך אופניים אבא ויהבו לי מלוך חופני טיבותא. זאת אומרת, מי שנוטל ידיו במלוך אופניו זוכה להרבה טובות. מאיר על זה המשנה ברורה, מכל מקום לכתחילה טוב יותר שלא יעשה בשביל זה דהו על מנת לקבל פרס, אלא יעשה הכל לכבוד השם יתברך והשכר ממילא יבוא. זאת אומרת, ומי שיזהיר בזה ואינו מתעשר הוא מפני שמעשיו מעכבים. זאת אומרת, אומר המשנה ברורה, יוצא שאנחנו מקיימים מצווה שלא לשמה, שלשמה זה אלה שהם מצוות נטילת ידיים, שציבו חכמים, אבותינו לא תסור, מברכים בגלל לא תסור, אבל יוצא שהוא נוטל ידיים כדי להתעשר. אז נכון שיש עוד מאמרות, עשר בשביל, עשר תעשרנו לי, עשר בשביל שתתעשר. אז מי שנותן מעשרות כדי להיות עשיר. יש אדם שבאמת מקפיד, הוא ובניו וילדיו כולם מקפידים מאוד לתת מעשר, וברוך השם שבאמת הקדוש ברוך הוא מזכה אותו שהוא עשיר, זה נכון, אבל אסור להתכוון כדי להיות עשיר, כי אז זה למען עצמו ולא למען הזה, הערה של המשנה ברורה. ועוד מאיר פה הבית יוסף, הטור אומר, וינגבה מיטב קודם שילסה. דאמר רבי אבאו, כל האוכל בלא ניגוב ידיים כאילו אוכל לחם טמא. והטור שנאמר, ככה יאכלו בני ישראל את לחמם טמא בגויים. לחמם טמא, לחמם טמא בגימטריה בלא ניגוב ידיים. אפשר לבדוק את זה, אבל הטור לא יכול שלא להשתמש בגימטריות, בכל אופן הוא בא לטורים גם, אז אומר, לחמם טמא זה בלא ניגוב ידיים. ויש ספרים אחרים, לחמם, לח מים. לח מים, יאכלו לחמם עם הידיים לחות, אז צריך לנגב ידיו. מאיר על זה הבית יוסף. כתב המורדכי, נתניה בפרק ב' ידיים, שהמטביל ידיו אינו צריך לנגב ידיו, ונראה לי הטעם, אומר הבית יוסף, משום שאין שם מים טמאים כלל, ומהטעם הזה, כלומר אין מים טמאים, הוא טובל את ידיו, מוציא את ידיו, כל המים שעליו טהורות, אז לא צריך לנגב ידיים. הסיבה לנגב ידיים זה כדי לא לטמא את האוכל שנאכל אותו אחר כך. אבל אם הידיים לא, המים לא טמאים, אז הכל לא צריך לנגב. ומטעם זה נראה, הוא הדין לשופך על שתי ידיו רביעית בבת אחת, שאין צריך ניגוב, כיוון שלא יטמאו המים כלל, כמו שכתב רבינו, סימן קוסמך ב', הוא נתן כל יד בפני עצמה, צריך לשפור על כל יד רביעית, כדי שיש שם, כדי שלא יהיו שם מים טמאים כלל, ולא יצטרך ניגוב. אז שוב, זה רק הרע. מי שנוטל ברביעית, אפילו לשתי ידיו יחד ברביעית, ודאי ליד, לכל יד ברביעית, שאתמול אמרנו כמה זה רביעית, בערך חצי מהכוס הזאת זה רביעית, ובחצי מהכוס הזאת אפשר ליטול לשתי ידיים, ובוודאי בכוס שלמה ליד אחת. אנחנו לא מסתפקים בזה, ויש לנו נטלות עם שתי ידיות כדי לא לגעת ולא להרטיב את הידיים, זה נראה בהמשך. כן, וגם השולחן ערוך פוסק אותו דבר. בסעיף י"ב, ינגבם היטב קודם שיבצע, שהאוכל בלא ניגוב ידיו כאילו אוכל לחם טמא, והמטביל ידיו יכול לאכול בלא ניגוב, ועוד דין לנוטל ידיו בתחת, שובר עליהם רביעית מים, או שנטל ידיו ושבר לרביעית, וכן שופר לחברתה. במצב כזה אין חובה לנגב ידיים. יש חובה לנגב מסיבה אחרת. הגמרא אומרת על ניגוב פנים, מי שרוחץ פניו בבוקר, אומרת הגמרא בשבת, שאם הוא לא מנגב את פניו, אז הוא יסבול מחספניטה. חספניטה זה חרס, חרס זה חספה. והסיבה היא שהאור מתייבש, אם משאירים את האור רטוב והרוח מייבשת את המים, אז האור מתרטב. אז גם בידיים, מי שסובל מידיים יבשות, יקפיד לנגב את הידיים, אבל זה מדיני בריאות ולא מדיני נטילת ידיים. כן, רבותה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. עד כאן סימן קנ"ח. נתחיל סימן קנ"ט. אומר הטור, אין נוטלים ידיים אלא מכלי, אבל כל הכלים כשרים, אחד כלי אבנים, כלי גללים, כלי אדמה, וצריך שיהיה מחזיק רביעית. אין נוטלים ידיים אלא מכלי. הגמרא שואלת, קפדיתו אמנה, הגמרא בחולין שואלת, קפדיתו אמנה, אתם מקפידים על כלי? אמר לו אין,
וכתב שם רשב"א בשם הלכות גדולות, דעת דקפדין הנמנה דסמכו הרבנן על מי חטאת, הנמי על קידוש ידיים ורגליים במקדש, כלומר גם במקדש יהיו נוטלים מכלי, אז מזה אנחנו לומדים על התקנה, תקנת נטילת ידיים, שגם היא תהיה מכלי. מעניין שהבח מביא פה את פירוש רש"י, שאומר, כשהשאלה, הגמרא שואלת, קפדיתו המנה, אתם מקפידים ליטול מכלי? אז הפוסקים מסבירים, מקפידים ליטול מכלי, ולא סתם ככה לשפוך או משהו בלי, לא מכלי. פירש רש"י, קפדיתו המנה שהיא הכלי שלם, זאת אומרת, רש"י אומר, אתם מקפידים על הכלי, לא מקפידים ליטול ידיים מכלי, זה פשיטה, אתם מקפידים שיהיה כלי שלם, כן, כי... אומר רבח, כי מה זה, האם אתם מקפידים על כלי? ודאי, כולי אלמה אין נותנים ידיים, אלא מכלי. זאת אומרת, זה שצריך כלי, אומר רש"י, זה פשיטה. אז מה שאלת הגמרא, האם אתם מקפידים על כלי, שיהיה כלי שלם. אין נותנים אלא מכלי, כן, צריך להקפיד אם הוא שלם. וזה בעצם המשך הדברים בטור. אז נקודה ראשונה, הכלי. איזה כלי? אומר הטור, כלי אדמה, כלי גללים, מה הנקודה בהם? אומר הבית יוסף והבח, ומובא גם במשנה ברורה. דלא חשיבי כלים לעניין טומאה. אז קצת נפרד את הכלים. יש פה כלי אבנים, כלי גללים, כלי אדמה. נראה בשולחן ערוך במשנה ברורה, גם בשולחן ערוך אומר, אין נוטלים ידיים אלא בכלי, וכל הכלים כשרים. אפילו כלי גללים, אומר המפרש, זה לא הרמה, אבל זה המפרש, פירוש כלים העשויים מרפש בקר ואפר. כלי גללים, כלי אדמה, כלי אבנים וכלי אדמה. אומר את זה המשנה ברורה, כלי אבנים, היינו, טיט שאינו נשרף וכבשן רק בחמה וכדומה, אבל כשנשרף וכבשן הוא כלי חרס, לעניין לקבל טומאה, אז כלי חרס כן מקבל טומאה. כלומר, מה, יש פה שלושה סוגי כלים שסתם צריך להבין מה הם. הכלי הראשון זה כלי אבנים. מה זה כלי אבנים? לוקחים אבן, חורטים באבן הזאת, עושים בחור עגול או לא עגול, לא משנה איזה חור, הם מחרים אותה, ויש לנו כלי אבנים, יצרנו מאבן, יצרנו כלי. כלי גללים, לוקחים גללים, מחברים אותם בעזרת אפר וזה, מדבקים אותם, ממה הם עשויים לא עלינו, אבל כלים כאלה גם הם, למרות שלא מקבלים טומאה, נחשבים ככלי לעניין טילת ידיים. כלי אדמה, מדגיש המשנה ברורה, כלי אדמה, יש שני סוגי כלי אדמה. מה זה חרס? חרס זה כלי אדמה, אלא שהוא שרוף בכבשן. וכשהוא שרוף בכבשן, למשל, כלי אדמה זה כלים שמדבקים. כשהיינו בגנון ובעוד זה היינו עושים כלים מחימר. זוכרים את זה שהיינו עושים כלים מחימר או שאתם לא עברתם את השלב הזה בילדות? אז עושים כלים מחימר, כלי חימר זה כלי אדמה, מייבשים אותם בשמש ואיכשהו אפשר להשתמש בהם עד שהם נופלים ונשברים. אבל זה כלי אדמה שהוא לא שרוף. כלי כזה שלוקחים ושורפים אותו בכבשן, אז הוא נצרף, הוא מתייבש, נדבק חזק היטב, וזה בעצם ההבדל בין אדמה לבין חרס. חרס זה כלי, זה אדמה שרופה, וזה הנפקמין היא גם לגבי בליעה. כלי אדמה אפשר להגעיל, כי לא נוצרים בו חורים. כלי חרס שהוא שרוף, נוצרים בו מרווחים שהם בולעים, וכלי חרס אינו יוצא מדי דופיו לעולם, אלא אם כן מחזירו לכבשן, כמו שכתוב, גם מלכות פסח וגם מלכות הכשרת כלים. אז כל הכלים האלה קשרים. נפקמינה לכלי כלי חד פעמי שלנו. יש דיונים, הפוסקים האחרונים אוהבים תמיד דיונים חדשים על זה, כלי חד פעמי. אז יש אמנם אחר כך כלי שלא עומד, לא עומד בפני עצמו, אבל כלי חד פעמי, הוא גרם מכלי אדמה, הוא כלי גללים, למה שאי אפשר יהיה ליטול ידיים מהכלי הזה? אז נכון שלפעמים הוא קצת מתכווצ'ץ', זה למשל כלי שלא מתכווצ'ץ' אפילו, חוצים עליו והוא נשאר שלם, כלי כזה שמאוד מאוד אוהבים לשחק בו, ותמיד שמישהו בשיעור משחק ככה עם כלי פלסטיק, זה עושה כל מה נושא קחקוחים כאלה, ולי זה מפריע בשיעור, יכול להיות שיש אנשים עם לב יותר שלב, אז לא. אז קודם כל זה בקשה מכולם, אל תשחקו בכלים כאלה, כי זה בשיעורים שלי לפחות, אחרים לא יודע. אני ממליץ גם על אחרים, אבל זה כלי שהוא כלי שאפשר ליטול ידיים. אז זה לא גרע מכלים האלה, וגם בהם אפשר ליטול ידיים. טוב, את המשך הזה נראה במחר.